תינוקת הבוכה לארץ? כן. רגע, לרגע פספסתי אותך, הוא מצא את התינוקת בוכה ומה הוא עשה איתה? הוא החזיר אותה תינוקת עזתית, והוא החזיר אותה לארץ. הביא את התינוקת הבוכה לארץ? כן, דאג לה. אני מבינה שיש איזה סיפור על תינוקת שהוא הציל את חייה בעזה? יכול לספר לי על זה? כן. מה? הוא דיבר עם אחד החברים במהלך התקופה שלו בעזה, וסיפר שהוא באחד הבתים שהוא נכנס, הוא שמע בכי של תינוקת, והוא החליט שהוא מוצא אותה ושולח אותה לארץ. בטח לא יודע מה עם התינוקת הזו היום, אבל כנראה שהמשפחה שלה נהרגה שם מסביב או משהו כזה, הוא ראה שאין שם שום קרוב משפחה שיכול לטפל בה, שיכול לקחת אותה. נכון. תשמע, זה סיפור שאנחנו עוד נשמע עליו יום אחד, כשהתינוקת הזו